שלום לכולם, אני שמח להיות פה איתכם ולחלוק תובנות חדשות שעלו אצלי בשנה-שנתיים האחרונות. אני הרבה זמן מבין שכולנו מחוברים, שיש לנו מקור אחד, שאנחנו בעצם זה שדה התודעה הנצחי שמתבטא בצורה זמנית, שנקראת אלון או כל צורה אחרת. מה שהבנתי בתקופה האחרונה זה שכל משוואה, נוסחה או כלל פיזיקלי, אפשר ליישם אותו לאנשים, לחוסן נפשי, להתפתחות אישית, לבריאות ולאושר. בואו נראה כמה דוגמאות לכך. נתחיל מתיאוריית הקוונטים. הניסויים שנעשו מראים לנו שאם עושים ניסוי לבדוק אם הפוטון זה חלקיק, מגלים שהוא חלקיק. ואם עושים ניסוי לבדוק אם הוא גל, מגלים שהוא גל. אז התוצאה הזו די מביכה, אבל כבר אמרו מדענים מפורסמים, כולל זוכי פרס נובל בפיזיקה, שצריך להכניס את הצופה כדי להבין את הניסויים, והצופה, המשמעות של זה התודעה, התודעה שצופה, התודעה הנצחית שצופה בסרט הזה שנקרא חיים. עכשיו, הנטייה של כולנו זה לרוץ אחרי הדרמות בחיים ולשקוע בהם, אבל כדאי שנבין שאנחנו גם התודעה שצופה בדרמות האלה. והריחוק הזה הוא מאפשר לנו להיות קצת יותר ברוגע ולרגע מכל הדרמות. מה עוד אומרת לנו תיאוריית הקוונטים? שאנחנו, זה הצפייה בסרט. עכשיו זה בדיוק מציע לנו לעשות מדיטציה. מדיטציה בעברית זה בוננות. במדיטציה אנחנו מתבוננים במה שקורה בחיים, מתבוננים בעצמנו, מתבוננים במחשבות. אז התיאוריית הקוונטים אומרת לנו שכדאי להיות הצופה ולעשות מדיטציה, וכמובן שיש מחקרים שמראים שמדיטציה מרגיעה אותנו וגם מאריכה חיים. בואו נראה עוד דוגמאות יפות לנושא הזה. בואו נתבונן בחומר. החומר מורכב מאטומים. באטום יש את הגרעין, ובגרעין יש את הפרוטונים, החלקיקים החיוביים, והניוטרונים, החלקיקים הניטרליים. החלקיקים בגרעין האטום לא נעים, לא זזים. אז הם בעצם מייעצים לנו גם להיות בחיבור לעצמנו, למקור, לעשות מיינדפולנס, לעשות מדיטציה. יש אבל את הצד השני של האטום, שזה האלקטרונים. האלקטרונים נעים מסביב, האלקטרונים החלקיקים השליליים נעים מסביב, והם מייעצים לנו להיות בתנועה. כלומר, ללכת, לרוץ, לרקוד, אנשים שרוקדים שמחים יותר, לעשות ספורט, וכל הדברים האלה ידועים כמאריכים חיים. למעשה, התרופה הכי טובה לדיכאון זה לעשות ספורט. אז אני חושב שזה מדהים שהאטום המימן או החומר, האטומים עצמם, מייעצים לנו איך לחיות בחיים. זה פשוט מדהים. בואו נתבונן בחוקי ניוטון. החוק הראשון של ניוטון זה חוק ההתמדה, והוא אומר שגוף שמתמיד בתנועה שלו, גוף יתמיד בתנועה שלו אם לא פועל עליו כוח, כוח חיצוני. וזה בדיוק מתאים לאנשים לאזור הנוחות. אנחנו נמצאים באזור שנוח לנו כי אנחנו רגילים, אבל הרבה פעמים זה לא טוב לנו. אז יכול להיות מצב שלא טוב לנו בזוגיות, או שמקום העבודה לא מתאים לנו, או שאנחנו לא בשפע, ואנחנו רוצים לעשות שינוי. ופה זה בדיוק חוק ניוטון השני, שזה חוק השינוי, שאומר שכוח שפועל על מסה גורם לתאוצה, ותאוצה זה שינוי במהירות. ככל שנפעיל יותר כוח, התאוצה תהיה גדולה יותר. אז אותו הדבר לגבי אנשים. אם אנחנו רוצים להתפתח ולהיות יותר מאושרים, אנחנו צריכים לעשות שינוי. וככל שהשינוי גדול יותר, אז נתפתח יותר ונהיה יותר מאושרים. החוק השלישי של ניוטון זה חוק הפעולה והתגובה, והוא אומר שאם מסה אחת מפעילה כוח על המסה השנייה, אז המסה השנייה מפעילה אותו כוח באותה עוצמה, אבל בכיוון ההפוך. ואנחנו רואים את זה מאוד יפה אצל אנשים, כאשר אנחנו נחמדים לאנשים, מחייכים עליהם, אוהבים אותם, זה חוזר אלינו בחזרה, וכאשר אנחנו לא נחמדים, צועקים, כועסים, שונאים, זה כמובן חוזר אלינו גם בחזרה. זה רלוונטי גם לגבי הגוף. כאשר אנחנו מכניסים פנימה לגוף אוכל בריא ומזין, אנחנו יותר בריאים וגם יותר מאושרים. אבל כאשר אנחנו מכניסים אוכל פחות בריא, או רעלים כמו סיגריות וסמים, אז הגוף פחות בריא וגם הנפש פחות בריאה.
אז בהרצאות שלי אני נותן הרבה פרטים על הדברים האלה, נכנס יותר לפירוט, נותן עוד דוגמאות, כמו למשל השדה המגנטי שהוא העילה, כמו למשל כוח הגרביטציה שיכול להקל לנו על הלב, ועוד דוגמאות מעניינות ומרתקות. אז אני מאחל לכם חיים בריאים ומאושרים. תודה רבה.